התחלנו את הכנס עם החיבור שבין פסולת לקולטורה. בואו עכשיו נרחיב את הלב עם 6 דקות של קומפוסט שירה עם עדי וולפסון, משורר, פעיל סביבתי ופרופסור להנדסה כימית. בבקשה. טוב, אני רק מפני שהמצגת שלכם נמוכה, ושירים עוד יותר מדיבורים קשה לכולנו לשמוע, כי אנחנו לא מנוסים. אז אני שמתי שירים ולא רציתי לחלק לכולכם שירים, אז תשתדלו להקשיב ולהאזין טוב. אני אקרא את השירים גם. לא כל כך אוהב מיקרופון, להשתמש. טוב, אז... תהפוך. לא את הכל. חריף. טוב, אז בוקר טוב, צהריים טובים. אני מבקש להציע לכם היום דרך אחרת, חדשה, לחשוב על העולם מסביבנו, על איכות הסביבה, על יחסי הגומלין בין אדם לסביבה, דרך השירה הירוקה. ואתמול התחיל שבוע הספר, אז אין חיבור טוב יותר מזה, ואנחנו ננסה לדבר על השירה שנכתבת על נייר, ונקראת מהנייר, והנייר הזה מתחיל במשאבי טבע, מגיע בסוף אל הפסולת, אל האשפה וכדומה, אז ניקח גם את הנייר הזה כאיזשהו סמל לחברה הצרכנית שלנו, וננסה לראות איך אפשר בכל זאת להוביל שינוי. אקולוגית. נערתי האקולוגית גרה בקניון עזריאלי, אבל לא אכפת לה שנצא לרכוב בפארק הירקון. לא אכפת לה להכין לי ארוחה אורגנית, לא אכפת לה שנתקלח בשניים, שנמחזר נשיקות, שנתחמם גוף בגוף. ובכל לילה היא מתפשטת ותולה בשמי רחוב השלום שלטי מחאה, ומשדלת אותי, תחת אורות הנאון של נתיבי איילון, לחתום על עצומות למען הדורות הבאים, וצועקת שכל העולם מתפוצץ, שכל העולם ישמע, שכדור הארץ מתפוצץ בינינו. 400 מיליון חלקיקים של פחמן דו-חמצני, חלקיקים של פחמן דו-חמצני למיליון חלקיקים באוויר נמדדו לראשונה לא מזמן בהוואי. זה הרבה? זה מעט? מה זה אומר? איך זה בכלל קשור אלינו? למה זה בכלל אכפת לנו? והאם כדור הארץ באמת מתחמם והתפוצץ? או שזה רק סיפורים? לב ליבו של המשבר הסביבתי הוא המאבק בין האקו לאגו, בין האני לסביבה. וכדי לשנות את זה, צריכים לשנות הרגלים. אתם יודעים מה זה הרגל? הרגל זה הדבר היחיד ששואלים אתכם למה, וככה זה כן תשובה. ככה. לא יודע, אבל אני רגיל. האמנות מבקשת לשלב בין הראש, השכל, לבין הרגש. אבל השירה, ובמיוחד השירה הירוקה, מבקשת גם להוסיף את הפעולה, את היד, לעשות מעשה. כי שירה ירוקה היא לא רק שירה שמדברת על הטבע, אלא היא שירה שמדברת למען הטבע. וניקח לדוגמה את השיר של המשורר דן פגיס, שיחה, שמסתכל באופן רחב קצת על משאבי הטבע שלנו. 4 שוחחו על האורן. 1 הגדיר אותו לפי הסוג, המין והזן. 1 עמד על מגרעותיו בתעשיית הקרשים. 1 ציטט שירים על אורנים בכל מיני שפות. 1 היכה שורש, הושיט ענפים ורשרש. כן, אז אותו העץ הזה שמשמש לנו לצל ולפרי, ולבנות בית או רהיטים, וגם להכין את הנייר הזה שעליו אנחנו כותבים שירים. אותו העץ הזה הוא הסמל החיבור שלנו אל האדמה, הוא השורש שלנו. אז הנה, הוא לא רק מוצר, הוא גם סמל. ודן פגיס בא ואומר, איך אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה, ואנחנו לא מסתכלים רק על אני, כאן ועכשיו. וזו באמת המשימה, אולי הקשה ביותר, אבל המשורר אבנר טריינין, שהוא גם פרופסור לכימיה דרך אגב, נפטר לא מזמן, הסתכל על הנייר במבט קצת יותר מיקרוסקופי, ובחן בשיר שלו את מחזור החיים של הנייר. מחזור החיים זה דבר שאנשי סביבה עושים הרבה פעמים, בוחנים את מחזור החיים, life cycle של כל מיני תהליכים.
כמה מילים על הנייר, בעצם על העצים ומה שנעשה בם, כלומר על הכריתה, על הגריסה, על העיסה, כמה מילים על התאית, כיצד היא מופרדת, מולבנת, נכבשת, נעשית לנייר, והרי אלו מילים על הנייר, או על היד שכותבת מילים על הנייר, כיצד היא מאפירה, מזקינה, על מה שנעשה בה, בשקט, בהתמדה, על ההתפוררות, ההריסה, הריקבון, ההפיכה לדשן, לעצים, על מה שנעשה בם, כלומר, שוב על הנייר, על היד שכותבת, נייר, יד, כאן, עכשיו, בשעות הצהריים, קצת מעונן, נעים, מתבונן בעצים. אז תראו מה אומר טריינין. טריינין אומר, הנה, חברו בין המחשבה שלכם, מחזור החיים, לבין הלב שלכם, ולא סתם, הוא מקביל לנו את הנייר ליד שלנו, ואת העץ לאדם, וכמו שהם מתקלים ומתפוררים, כך גם אנחנו. גם אנחנו חלק מאותם מחזורים בטבע. אבל המשוררת סבינה מסג לא מסתפקת בראש ובלב, היא קוראת לנו לעשות מעשה, והיא עושה מעשה כזה בשיר שלה שנקרא נייר בשימוש משני. נייר בשימוש משני. רק על נייר, משומש, ממושש, מושלך לפח, מוצל מהשפטות, אני מסוגלת לכתוב חופשי בלי לנצור את עטי. בלי לחשוש שמפילים עץ יער גשם שלם שהחזיק את האדמה בשורשים עזים, בשביל עוד דיבור על מדבור בחרוזים. אז הנה הנייר הזה הופך לעץ ביער גשם ולמדבור ומשפיע על כולנו, חוזר לאותה כדור הארץ שמתפוצץ, וסבינה מסגה אומרת, יש לי פתרון, תכתבו על נייר משומש, תפחיתו במקור, כי הפחתה במקור היא הפתרון הזול, הפשוט והידידותי ביותר לסביבה. וכדי לסיים, נסתכל על השיר של המשורר חזי לסקלי, שמנסה לדבר קצת על החברה הצרכנית שלנו, נלך מן הנייר קצת רחב יותר, ומנסה שוב לחבר את כל הדברים. השיר נקרא אם תרצו. אם תרצו ספגטי בולונז, תקבלו את כל הספגטי בולונז שבעולם. אם תרצו את כל הספגטי בולונז שבעולם, תקבלו בקושי מעטפה ריקה עם פתק. משלוח הבולונז עבד בדרך, ממרסיי לחיפה. אולי טבע בים, אולי נחטף בידי אוזבקים משולחי רסן, אולי התפוצץ בטעות. אם תרצו אהבה, תקבלו בקושי מעטפה ריקה, בלי כתובת, בלי כלום. אחרי הבכי והשינה, תבינו שאפשר להשתמש במעטפה ריקה, לשים בה משהו, אולי שבר זכוכית, אולי טבעת שהתעקמה, אולי קבוצת שיער, משהו. אם תבקשו מעטפה ריקה, תקבלו אהבה, את כל האהבה שבעולם. ומה שמציע לנו חזי לסקלי, זה שנבקש מעט ונקבל הרבה. שנחבר בין ראש ללב, ליד, ואז אולי, אם תרצו, אין זו אגדה. תודה.